שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי היום יום שני, ה-13 לנובמבר 2017, ואנחנו עם החלק השני של הסקירה השבועית, סקירה על מניות נבחרות מישראל ומארצות הברית, מניות שנבחרו מתוך דוח חוזק ועוצמת מניות, מתוך הקבצים שקיבלתם אתמול. בואו נפתח עם מניות מישראל ונעבור מיד לספריית הקבצים. יש לנו פה 11 קבצים, 5 קבצים ישראל, 5 קבצים ארצות הברית וקובץ אחד של מדדים. בואו נתחיל עם הקבצים של ישראל, נפתח קודם כל את CSV Viewer, התוכנה שאיתה אנחנו יכולים לצפות בקבצים עצמם, Import, ונתחיל עם מניות שמתאימות לאסטרטגיה TOT ישראל. יש לנו כאן רק מניה אחת של Red Hill, המניה הזאת היא מניה שפתחה בגאפ ולכן היא לא מתאימה. בואו נפתח את האסטרטגיה הבאה, G-Enter ישראל, מניית קנון הולדינג, בואו נסתכל עליה. מניית קנון נמצאת ברמות ה-C של השנתיים האחרונות, אם אני לא טועה, אם אני אזוז אחורנית, אנחנו נוכל לראות שהיא נמצאת ברמת ה-C של השנתיים האחרונות, מתקרבת אל רמת ה-C בכלל, הרמה הזאת שכאן, אזור 6,680. בואו נתקרב לחלק האחרון. נוכל לראות שהמניה ב-G-Enter מהסיבה הפשוטה, היא הגיעה כאן לבדוק את רמת ה-C האחרון, נשענה עליו כעת כרמת תמיכה, אבל צריך לקחת בחשבון שמבחינת ה-True OBOS הוא נמצא קרוב מאוד לקיצון, זאת אומרת הפוטנציאל כלפי מעלה הוא סך הכל קטן. אם אני אכווץ כאן אפשר לראות עד איכן יכולה להגיע קנון בטרם היא תעשה את התיקון שלה כלפי מטה, כך שלמרות שהמניה נראית מצוין להמשך הדרך, הייתי כרגע ממתין עד לשחרור כוח לחץ וירידה של המניה לתיקון טכני. אני מעריך שאם המניה תעשה תיקון טכני, האזור הזה שכאן הוא האזור החשוב ביותר, 5,200-5,300, דהיינו 52-53 שקלים למניה. בואו נחזור לטבלה ונפתח את ספורט ישראל. אלו הן מניות שכרגע יצרו רמות תמיכה או התנגדות בד בבד עם היותן במצב של קיצון. יש לנו פה 4 מניות, אנחנו נסתכל על ADO, על גולף ועל שיכון ובינוי. בואו נעיף מבט על הגרף. זאת מניית ADO, מניית ADO נמצאת כמו שאנחנו רואים ממש בשיא שלה, היא עשתה פה מהלך יפהפה בארבעת החודשים האחרונים, מרמת 4,500 עד רמת 7,550. יש כאן איזשהו מאבק כוחות מאוד מאוד גדול של בעלי השליטה במניה, וכמו שאנחנו רואים המניה נמצאת כאן במצב של קיצון ואפילו כמעט קיצון אקסטרים, בד בבד עם הגעת המניה שוב פעם אל רמת התנגדות, מה שזה אומר שהמניה תבצע כאן תיקון כלפי מטה בטרם היא תמשיך, אם בכלל כלפי מעלה. לכן בדרך כלל מניות כאלה שנמצאות במצב של התנגדות, אלה מניות שמזמינות למעשה ביצוע של שורט, מהסיבה שהן צריכות לעשות איזשהו מימוש קטן בסגנון של ה-TOT. אבל אנחנו מדברים פה על מניות ישראל, זאת באמת קצת בעיה לבצע שורטים על המניות האלה, ולא על כל מניה בישראל אפשר לבצע שורט. בואו נסתכל על המניה הבאה. מניית גולף, מן העבר השני, מגיע כאן לתמיכה, כמו שאנחנו רואים, תמיכה מאוד מאוד חשובה, בד בבד עם היותה במצב של קיצון. זו הסיבה שקיבלנו אותה למעשה באסטרטגיית ספורט. ההגעה כאן לרמת תמיכה, בד בבד עם קיצון, מזמין תיקון כלפי מעלה, עם מחיר טעות מינימלי ביותר. כמובן שירידה מתחת עלולה לדרדר את המניה עוד יותר למטה, כי מה שקורה פה מבחינת הקיצון, היא עדיין לא נמצאת בקיצון אקסטרים, זאת אומרת היא עדיין יכולה להמשיך ולרדת. הסיבה היחידה לקנות את המניה באזור הזה, היא רק הספורט הזה שהיא נמצאת כרגע, וההבנה שזאת הנקודה הטובה ביותר לקנות, עם מחיר טעות מינימלי ביותר. והמניה השלישית, שיכון ובינוי. גם המניה הזאת מגיעה לרמה מאוד מאוד חשובה, או קרובה לרמה
מאוד מאוד חשובה. הרמה הזאת אזור ה-800, 8 שקלים למניה. אנחנו רואים כאן כיצד היא שימשה כהתנגדות, את הפריצה של המניה באזור הזה, התמיכה שלה או הפיכת הרמה שהייתה רמת התנגדות לרמת תמיכה, הבדיקה כאן שוב פעם כרמת תמיכה, בדיקה נוספת כאן, וכרגע היא מגיעה בימים האחרונים אל הרמה הזאת, ואפשר לראות עד כמה היא קרובה לרמה הזאת, בד בבד עם היותה כעת במצב של קיצון, מה שמזמין להערכתי פניית פרסה כלפי מעלה. האזור הזה מאוד מאוד חשוב, וזה אזור שיכול לשמש גם למעשה באסטרטגיה G-Enter, רק בהיבט הרבה הרבה יותר רחב. ונעבור עכשיו לאסטרטגיה הרביעית. האסטרטגיה הרביעית לפי איצ'ימוקו, בואו נפתח מניות ישראל לפי שיטת איצ'ימוקו, נמיין כאן לפי הסקור. מה שמעניין אותי בישראל לפחות אלה הם מניות ללונג. אנחנו רואים שיש לנו פה שתי מניות חזקות מאוד, כלל ביטוח ומגדל ביטוח. שתי המניות האלה קיבלו למעשה היחידות שקיבלו מתוך 245 מניות את הציון 6, הציון המרבי לפי השיטה הזאת. זאת אומרת כל אחת מהמניות קיבלה 6 איתותים חיוביים. בואו נסתכל על כלל ועל מגדל. זאת כלל ביטוח, אפשר לראות שהמניה בהחלט חזקה מאוד, אפשר לראות את החלק האחרון שלה, מניה במגמת עלייה ברורה, הגיעה כאן למצב של קיצון, עשתה איזשהו תיקון קטן לאחרונה, וכעת חוזרת לבדוק כאן את האזור הזה כאזור תמיכה. סך הכל מניה שנראית מצוין להמשך הדרך. אם אנחנו מסתכלים על מגדל ביטוח, אז מגדל נראית הרבה הרבה יותר טוב, וכיוון שהיא ירדה כאן למטה, שחררה פה את כל הקיצון שהיה, אפשר לראות שהיא שברה כאן איזושהי רמת תמיכה, האזור הזה שכאן, שברה אותו לאחרונה, והיא בדרך כנראה לבדוק את האזור הזה שכאן. זהו למעשה האזור היותר חשוב של מגדל, האזור של ה-375, היא לא רחוקה מהרמה הזאת. בכל אופן, מגדל נראית מצוין, גם מבחינת מעצמת הכסף, אפשר לראות כאן את כניסת הכספים בעת העלייה, וכמובן הקיטון במחזורי המסחר בעת התיקון הטכני היורד, סך הכל מניה שבהחלט כדאי לעקוב אחריה. עכשיו בואו נעבור למניה שלא שייכת בכלל לטבלת הדוח חוזק ועוצמת מניות, אני מדבר על מניית טאוור, מניית טאוור שהיא למעשה המניה אותה בחרתי בתחזית ל-2017 כמניה שתיתן תשואה מצוינת, לאו דווקא הכי גבוהה בבורסה הישראלית, אבל בהחלט תשואה מצוינת. אני הלכתי על סדר גודל של כ-30-36%. המניה הזאת כבר עשתה כ-55% מאז תחילת השנה. אני מכיר בכל אופן לא מעט אנשים שמחזיקים את טאוור בתחילת השנה, ובהחלט מאוד מאוד מרוצים. בואו נסתכל על שלושת המגמות בטאוור. אנחנו רואים פה את טאוור בישראל. צריך לדעת שטאוור נסחרת גם בארצות הברית, אבל היא מאוד מאוד זהה מבחינת הגרף, זאת אומרת קשה מאוד להבחין איפה היא נקבעת. סך הכל הגרף נראה ממש ממש אותו דבר, שלא נניח כמו טבע שמיד רואים אחד טבע נקבעת. אז העדפתי כרגע לנתח את המניה פה בישראל, גם מכיוון שזאת המניה שלי בישראל, אותה למעשה בחרתי בתחזית 2017. אז מה אנחנו רואים פה? גרף יומי, גרף שבועי וגרף חודשי. הדבר מאוד מאוד חשוב לי כשאני בודק את המניה בממדים הגדולים, האם היא נמצאת באיזשהו מצב של קיצון. אז אפשר לראות שבחודשי היא עדיין לא נמצאת בקיצון, בשבועי עדיין לא בקיצון, זאת אומרת טאוור יכולה להמשיך ולעלות באין מפריע. אנחנו רואים שבגרף היומי היא מאוד קרובה למצב של קיצון, אז סביר להניח שתעשה איזשהו תיקון של מספר ימים, אבל כמו שאני אומר, טאוור חזקה מאוד, עוצמתית מאוד, רואים את זה מיד במחזורי המסחר, התנהגות קלאסית של מגמת עלייה, פשוט תענוג לעיניים, ואני מבין את הפחד של אותם משקיעים שיושבים על המניה וכבר רואים 50% רווח במניה, ואומרים האם כדאי למכור, האם כדאי להשאיר, ואני אשתמש במילים של אדם מאוד חכם שאמר כל עוד העץ מניב פרי, אין לנו מה לחתוך את העץ הזה, אנחנו יכולים כמובן לממש חלק ולהמשיך עם החלק הבא, ועוד פעם לממש עוד חלק ולהמשיך עם החלק, עד אשר בסופו של דבר, כתוצאה מסטופלוס שאנחנו כל הזמן מרימים,
אנחנו נראה בסופו של דבר איזשהו תיקון מאוד מאוד גדול בטאוור, ואז יהיה כמובן הזמן שאנחנו נצא מהמניה. אז שני דברים צריך לדעת. אחד, למקם את הסטופלוס כל פעם, להרים אותו ככל שהמניה עולה, לתת מרווח יחסית די גדול כדי לספוק תיקונים שהם קטנים ולא ממש גדולים, כדי שהמניה לא תזרוק אותנו סתם, וכמובן לממש בדרך כל עוד היא עולה, לממש בחלקים. אני רוצה עכשיו לעבור לשתי המניות שעשו לנו את השבוע האחרון, מניית Discovery ו-SCG. בואו נסתכל עליהם על הגרף. המניה הראשונה, מניית Discovery, נתנה כאן TOT מושלם ביום שני שעבר, ומשם עשתה מהלך של כ-8% כלפי מעלה. ראינו את זה בדיוק באותה צורה, היא עשתה זאת לפני שבועיים, גם כאן הגיעה ל-TOT ונתנה כאן מעל 10%. יופי של מהלך, TOT מוצלח, והאסטרטגיה הזאת מוכיחה את עצמה פעם אחר פעם. בואו נסתכל על SCG. SCG, אותו דבר, המניה נכנסה ל-TOT, לא נתנה את ה-TOT, כמו שראינו, המשיכה כאן לרדת, ובסופו של דבר קיבלנו כאן את כל מה שהיא החסירה מאיתנו בירידה הזאת שכאן, נתנה קרוב ל-7% של עלייה. אני מזכיר לכם שב-TOT, ברגע שהוא לא מתבצע ואנחנו עפים בסטופ, תמיד אפשר לחזור למחרת שוב פעם ולבדוק את הנושא הזה, כי TOT לא נעלם, TOT נשאר עד אשר אנחנו מקבלים אותו בצורה הכי חזקה כמו שראינו את זה כאן. בואו נחזור עכשיו לטבלת דוח חוזק ועוצמת מניות ונראה את המניות החדשות של TOT לשבוע הנוכחי. נפתח כאן בטבלה, נתחיל עם TOT ארצות הברית, נמיין כאן לפי ה-OBOS, אלה הן מניות ללונג, אלה הן מניות לשורט, אסטי לאודר אנחנו כבר ראינו אותה, יצרה גאפ לכן היא לא מתאימה, יש לנו פה כמה מניות חדשות, אני מניח שגם אין, מכיוון שנמצאות כרגע בטבלה, גם אין מניות שנוצרו כתוצאה מגאפ, יש לנו פה את קנדה גורס, יש לנו פה את קיוב סמארט שעדיין לא ב-TOT, אבל היא הולכת ומתחזקת, אפשר לראות שבמשך 10 ימים ה-OBOS שלה רק הולך ומתחזק, לכן אנחנו נבחר גם אותה, את קיוב, גורס, בואו נפרבט גם על CAA ועל קורס. המניה הראשונה, קיוב, קיוב סמארט, אם אנחנו מסתכלים ומתקרבים לחלק האחרון, נראית פשוט פנטסטי, נתנה כאן TOT, ירדה קצת ושוב פעם היא מתחזקת לכיוון ה-TOT, שימו לב שהיא עדיין לא ב-TOT, יכול להיות שהיום עם פתיחת המסחר היא תעלה עד לאזור של $29.40 ואז למעשה היא נכנסת שוב פעם ל-TOT. המניה הבאה, CAA, רואים פה את הגאפ הגדול, מה שיצר כאן את המתיחה על הרצועות וגם ב-OBOS, לכן היא לא מתאימה ל-TOT. והמניה הבאה, גורס, גם כן פתחה כאן פער מחירים והיא לא מתאימה ל-TOT. והמניה האחרונה, מניית קורס, גם היא כמו שאנחנו רואים פתחה כאן בגאפ, לכן היא לא מתאימה. אם ככה אנחנו נשארנו למעשה רק עם מניה אחת, מניית קיוב. בואו נסתכל עכשיו בטבלה על TOT ללונג, אני ממיין פה, בואו נפתח את כל המניות שפה. המניה הבאה, סימול MNK, גם היא לא מתאימה, פתחה פה בגאפ, לכן אנחנו מבטרים עליה. המניה הבאה, סימול HMHC, אנחנו רואים פה ירידה יפהפייה כלפי מטה, מצב של TOT עדיין לא, מכיוון שלא הגיע כאן לנקודה ברצועות, האזור הזה שכאן. מבחינת ה-OBOS היא נמצאת כבר ב-TOT, זאת אומרת, אם היום אנחנו נראה אותה פותחת ויורדת לאזור של $8.60, זאת בהחלט יכולה להיות נקודת ה-TOT. המניה הבאה גם היא כתוצאה מגאפ, לכן לא מתאימה. זהו. אז מה שהיה לנו פה ב-TOT, בצד של השורט, היה לנו את קיוב, שאם היא תמשיך לעלות היום, אנחנו למעשה נקבל TOT. בצד של הלונג, יש לנו את
HMHC, יש לנו את CMSL, יש לנו את FTR ויש לנו את EVH. סאקול יש לנו 5 מניות שמתאימות או קרובות להיום ל-TOT. בואו נסתכל על אסטרטגיות נוספות, נסתכל על ה-G-Enter, אם נמיין כאן, אלה הוא הן מניות שמתאימות לשורט, מניות שמגיעות עכשיו לאחר תיקון עולה לרמת התנגדות ואמורות לרדת כלפי מטה, אלו הן בצד החיובי, אלו הן מניות שנמצאות במגמת עלייה, עשו תיקון כלפי מטה, מגיעות כעת לאזור תמיכה. אפשר כמובן לבדוק כל אחת מהמניות האלה, הנבחר מניה אחת שלילית ומניה אחת חיובית, בואו נסתכל. בחרתי שתי מניות שמתאימות לשורט ומניה אחת שמתאימה ללונג. המניה הראשונה היא מניית eBay. eBay, אפשר לראות שביום חמישי שעבר שוברת כאן רמת תמיכה מאוד מאוד חשובה, עושה זאת עם פער מחירים. אפשר לראות שביום חמישי הגבוה למעשה יצר כאן את ההתנגדות, כאשר הרמה הזאת, רמת 36 דולר ו-20 סנט, שהייתה כאן תמיכה, הופכת כעת לרמת התנגדות, כאשר ביום שישי המניה חוזרת כדי לבדוק את הרמה הזאת כרמת התנגדות. לכן האזור הזה הוא אזור תחנה למעשה, תחנה לשורט עם מחיר טעות כרגע כפי שהוא נראה, מחיר טעות מינימלי, כניסה לתוך הפער, מן הסתם יעלה את המניה ויסגור את הפער הזה בשלמותו. אפשר לראות שהשבירה ביום חמישי הייתה עם מחזור מאוד גבוה, ואילו החזרה כאן ביום שישי עם מחזור שהוא חצי מהמחזור שהיה ביום חמישי, עדות לכך שכנראה בהחלט המניה הזאת ממשיכה בדרך למטה. המניה הבאה, מניה DPS, גם היא מניה למעשה שיצרה כעת איזושהי מגמת ירידה. אני יכול לשים את הקו בנקודה הזאת, הרמה הזאת שימשה כתמיכה וכעת אפשר לראות איך היא משמשת כהתנגדות, לכן האזור הזה הוא אזור שיבחן כאזור לשורט וחזרה של המניה כלפי מטה. אם אני מסתכל מבחינת מחזורי המסחר, יש פה איזושהי בעייתיות, זאת אומרת הוא לא תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, יש פה קצת יותר עוצמה מתחת לפני השטח, מה שאני לא מחפש. אני מחפש תמיד לראות חולשה מתחת לפני השטח כדי לחזק את האפשרות שבהחלט יש כאן מצב לשורט, אז במקרה הזה הייתי מוותר. בואו נסתכל מניה שמתאימה ללונג, אנחנו רואים פה מגמת עלייה רציפה, רואים שמצמת הכסף סך הכל נראה מצוין, תואם לגרף המחירים. המניה הייתה פה במצב של קיצון, שחררה לחץ, אמנם לא התרחקה כל כך מהקיצון, אבל כעת היא לא נמצאת בקיצון. אפשר לראות שהמניה חוזרת לבדוק פה רמת תמיכה, הנה ההתנגדות, הנה הפריצה, והרמה הזאת הופכת לתמיכה, וכעת המניה קרובה מאוד אל הרמה הזאת, לכן הרמה הזאת תיבדק כרמה ללונג. אם אנחנו נסתכל על האסטרטגיה השלישית, support USA, אנחנו מקבלים פה לא מעט מניות. אם אני אמיין כאן, אלו הן מניות שהיו במגמת ירידה או שירדו ויצרו כעת תמיכה בד בבד עם מצב של קיצון. אפשר לראות שכל המניות נמצאות כאן מתחת למינוס 50 או מעל 50, מה שמציין שה-OBOS נמצא במצב של קיצון. אם אנחנו מסתכלים כאן, אנחנו רואים פה הרבה מאוד מניות שהגיעו עכשיו לרמות התנגדות, זה ברור לנו, השוק שם הוא כל הזמן עולה, לכן אנחנו נראה תמיד יותר מניות שמגיעות לרמות התנגדות מאשר מניות שיורדות לרמות תמיכה. גם פה כמובן אני יכול להיכנס לכל מניה ומניה, לבדוק באמת איך היא נראית, אבל זה ייקח לנו הרבה זמן ויש לכם פה את כל המידע. זהו, עד כאן להיום, תודה שצפיתם בי. אנחנו נתראה כרגיל ביום רביעי בערב, החל מהשעה 9, בחדר הלימוד והאימון האינטרנטי. אנחנו כמובן נעבור על כל המניות שראינו פה, אנחנו נעבור על המגזרים, על השוק הישראלי, על השוק האמריקאי. יש לנו שעתיים מאוד מאוד מעניינות. תודה לכם ולהתראות.